יסוד גדול. אמור אל הכהנים ואמרת, הרי מה אנחנו חמורים או אנחנו אנשים נורמליים, אה? נורמליים, מה? אני לא צריך לחזור לי 100 פעמים. אמור לכהנים, מה זה ואמרת עליהם? אה? אמור לכהנים, למה יש לו איתם מה באמר, מה זה ואמרת עליהם? אמרת, אמור לכהנים. מה זה אמור? תגיד להם. מה זה ואמרת עליהם? רבותינו עמדו בשאלה הזאת. מה הם אומרים? להזהיר גדולים עליהם. אמור לכהנים, ושהכהנים יאמרו לכהנים האחרים. ואמרת להם, זאת אומרת, אתה תאמר להם להמשיך את זה. לא רק שהם עצמם ישמרו, אלא שלא יתמאו קטן. יש לנו כאן בכיתה כהן. אז עכשיו אישה בהיריון מכהן. יכולה להיכנס לבית הקברות או לא? אסור לתמות את הקטן, ואמרת עליהם. נו, דיברנו על זה פעם בכיתה. היה רב אחד שרצה לאסור. אבל אגב, יש שאלה אנשים. לא, הוא רצה לאסור. מה הוא אמר? זה מובן בהרתב. הוא אמר ככה. שאולי נתיר איתם ספק ספיקה. אמר לו, השני, אתה מבלבל את המוח. והיום שיודעים בסנוגרם שזה ודאי ילד. אז מה, אסור לך ללכת לבית הקברות האישה שעוברת מכהן. ואמרת עליהם, אסור לתמות ילד קטן. יש לנו כלל, אין לה דין של תומעה בלועה. למשל, אדם בלע טבעת. אז בית הקברות הטבעת נתמת? לא. תומעה בלועה. אבל מותר לה ללדת בבית חולים שישמן שם? זה שאלה. עכשיו אתה עומד בשאלה יפה. כיוון שהילד הזה כבר היום שיודעים שזה בן. ואנחנו יודעים שהיא תלד, אז אתה מטבע אותו בידיים. שאלה גדולה אתה שואל. יש לכם תשובה. בטח שיש תשובות על זה. כן, אבל אני אגיד לך משהו. אני שמעתי אנשים לפני כהנים שאם הם חולים, הם קודם בודקים את ה... את הזה רואים אם יש מת שם. ראיתי פעם תשובה מרב משה פיינשטיין, תשובה גדולה, שאדם שהוא רב והוא כהן, אם ילך לבקר את החולים בבית חולים של באמריקה, יש שם מת למטה. אז הוא אומר, זה ספק ספקה, אולי מתים, הם במדועים, הוא מקל. אבל אתה לא צריך לברר, מה? זה רק כאן שיש לא רואים. אבל בעל, באמת שאלה גדולה, אם אתה יודע שיש שם מת. אני למשל יודע היום שכל בית חולים יש שם, כל בית חולים גדול. ואני יודע בארץ, למשל, פעם היה בלגן גדול עם הדסה. עכשיו יש להם, בגלל שהם רשעים, קיבלו את המכה שלהם. הדסה, יום אחד באו הרבנים, אמרו, איך הכהנים מסכנים ילכו לבקר? אמרו, בואו נעשה דבר כזה, תסתכלו. אתם רואים פה? נעשה שתי דלתות. כשאתה הולך בדלת הזאת, כאן המת, אז הדלת הזאת סוגרת אותו. כשאתה פותח את הדלת הזאת, סוגרת. אז יש שתי דלתות וגמרנו, אף פעם לא יהיו שני פתוחים. ממילא, כן, היה תקנה כזאת שהתומעה תישאר במקום, לא יהיה פותח טפח. באו הרשעים, שברו את זה. רשעים, רשעים כי עם נגרש השקט לא יכולו. למה יש יהודים דתיים בעולם? היה בלגן גדול, אני זוכר, בסוף פעם שומרים. אבל זו שאלה גדולה, אתה שואל, אם אישה כהנת, זאת אומרת אשת כהן, שיולדת זכר, נקבה לא אין בעיה. היום יודעים בסנוגרם זכר, נקבה, הכל יודעים. אם כן, היא תלד זכר, אם מותר לה ללדת במקום שיש שם טומאה. לכאורה, זה מה שאומרים בפרשה, אמור ואמרת, להזיר גדולים על הקטנים שעשו. נמצא לנו דרך. מחר תביא לנו תשובה. תכתוב על זה. שאלה מאוד מעניינת. טוב, נמשיך. רואים מהתורה. יש תשובה על זה או... אני חושב, אסור לה, איך יהיה מותר? כתוב, אמור ואמרת, להזיר גדולים, על הקטן אתה מתאמר אותם. כל בית חולים יש להם... מה? כל בית חולים יש להם. אתה רוצה לומר שאין שם מתים, אני ראיתי ש... אין מקום בעולם שלא יהיה. בטח שאין מקום, בפרט בתי חולים גדולים, יש מתים שם. רק מה תגיד, אולי המתים גויים, מתים גויים לא מתאמים בעולם. זה מה שאומר רב משה פיינשטיין. אומר שהרב יכול ללכת לבקר, אולי אין מת, ואם יש מת, אולי זה גוי. תביא את התשובה שלה, אני אראה לכם את זה. אני חושב בחלק יורד, אני חושב בחלק ב' או ג', אני קראתי את התשובה. אם יכולים ללכת לבקר כהן בבית חולים. בגלל שהרוב הם גויים, אז... הוא אומר, אולי אין מת, הוא אומר, ואם יש מת, אולי זה גוי. למה אתה תחשוב שזה יהודי? כמה יכולים לומר שזה בשביל הבן, שזה פיקוח נפש? בסדר, תלך לבית חולים שזה קטן, רק ליולדות, לא בית חולים גדול. יש בתי חולים קטנים שאין שם מתים. אדם צריך לתת את כל ממונו ולא לעבור על איסור לב. יהיה לכם כלל. לא לעבור על איסור לב. אז מה אתם אומרים עכשיו? בואו נחזור. טוב, אתה הוצאת אותנו קצת מהמסלול, אבל יש ציווי של להזהיר גדולים על הקטנים.
שאנחנו מצווים. זאת אומרת, רואים מהתורה שחינוך, אותו דבר גם בשבת. כתוב, לא תעשה כל מלאכה, אתה. מה זה אתה? מגיל 13, נכון? כן, אתה. מה זה הוא בנך? אפילו קטן. אז מה, ילד קטן שהוא עושה מלאכה, אבא חייב? לא. אתה אל תלמד אותו לעשות מלאכה. כמו שיש טיפשים, אומרים לילד, לא, ילד קטן שידליק את הטלוויזיה, תלך תדליק את הטלוויזיה. פעם הייתי באיזה בית שהם רוצים להיות שומרי שבת. אמרתי להם, אתם עוברים על איסור שבת, מעשרת הדיברות. איפה זה כתוב בעשרת הדיברות? אמרתי, בנך, מה זה בנך? בנך שלא תלמד אותו לעשות מלאכה, לדעת אביו. עושה מלאכה על דעת אביו, זה מדאורייתא. על כל פנים, נחזור לענייננו. אנחנו רואים בתורה שיסוד התורה זה החינוך. ולמה אברהם אבינו? הקדוש ברוך הוא אומר, למען ידעתי, תמשיכו לי את הפסוק. כי את אשר יצווה את בנו ואת בתו אחריו. למה אני אוהב את אברהם? מה זה ידעתי? אני אוהב אותו. כי ידעתי, למען אשר יצווה את בניו ואת בתו אחריו. זאת אומרת, יסוד היהדות זה החינוך. בלי חינוך אין יהדות. למה? זה ניתק. תתאר לך, ערב גדול. אתם יודעים, שמעתי סיפור שמאוד כאב לי הלב. פעם התאספו כל... הצאצאים של הגאון מבינה, יש לנו אותם. מישהו עשה עץ והביא אותם. אמרו בואו כמה אלפים הם, בואו תתאספו. מצאו הרבה מתלמידי הגאון, מנכדי הגאון, שנהיו חלק נוצרים, חלק מהם גם כן, חילונים גמורים, לא דין ולא דת ולא שום דבר, לא כיפור ולא שום דבר. זהו, זה צער גדול, אפילו שהוא מסר את חייו, לפעמים קורה, מהו השם? מה האדם השם? אבל צריך האדם לעשות את המקסימום. בעניין של חינוך, את המקרח של החינוך, דבר יפה. יש לנו כלל, אם אין מנורה של זהב, מותר לעשות מברזל או לא. כן? החשמונאים עשו את זה מברזל. אם אין לך עכשיו בבית המקדש מנורה של זהב, תיקח את הזהו של קוקה קולה, את הפחיות, אז תמלא אותם שתעשה מנורה. כן, כתוב בפורש. אם אין לך של זהב, תעשה. מה יעדין על הכפורת, שזה צריך להיות זהב טהור? אפשר לעשות דבר אחר? לא. צריך להיות דווקא אלוהי כסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם. דווקא צריך להיות זהב טהור. למה? מה היה על הכפורת? קרובים. מה הם קרובים? מה פירוש המילה קרובים? מלאכים. אה? מלאכים. קרובים. מה פירוש המילה קרובים? קרביה. מה זה קרביה? ילדים צעירים. היה תמונה של בחור ובחורה, יש שני בחורים, לא משנה, היה תמונה של ילדים על זה. רביה, רביה פירושו ילד. ילדים, אתה לא יכול לחסוך. נורת זהב אתה יכול לעשות אותה מברזל, מה שאתה רוצה. את הדברים האחרים תעשה מברזל, אבל דבר אחד אי אפשר לשנות בבית המקדש. מה היה? הקרובים למעלה. מה זה מרמז? זה למעלה מהתורה, על התורה. מה הם הדברים היותר חשובים מהתורה? זה החינוך של בנינו. לכן התורה מלמדת אותנו שהיסוד של העם היהודי זה לחנך את הבנים. לכן אותם שעוסקים בחינוך אשריהם, יש לנו כאן בכיתה תלמידים שהייתי מדבר איתם, אומרים, אני רוצה להיות בעזרת השם רב ומורה בחינוך. היה לנו כמה אחדים שהלכו להיות בחינוך. אשריהם ואשר חלקם, צריך לשאוב. ואותם שלכל אבל לא רוצים להיות מורים, אומרים, אין פרנסה מספיק, אבל לאהוב, להמשיך את התורה. לכן מה אנחנו אומרים? משה, בתחילת אבות, תגידו, משה קיבל ומסרה ליהושע. מה זה? לא כתוב ומתנה, אלא צריך שיהיה מסורת. צריך שיהיה המשכיות. לכן, התורה שלנו נקראת, האבות זה נקרא פרק אבות. מה זה אבות? יסוד, כמו אבא, יסוד של כל התורה כולה. מהו היסוד של כל התורה כולה? ומסרה. עליכם יש תפקיד חשוב בחיים, זה להמשיך להעביר את התורה. להמשיך לגדל את התורה. אם לא חז ושלום, התורה ניתקת. כן, אתם חייבים עכשיו, ברוך השם, יש לנו כאן, יש להם שיעורים ומתמידים ולימוד, אבל זה לא מספיק. צריך לקחת את הילדים הקטנים, להשתדל כמה שאפשר שגם הם יהיו שותפים בתפילה. למשל, ילד קטן, תן לו לקרוא מפטיר. הפטרה. תן לו. אל תנתק אותו מהקהילה. שהתורה ראתה בחינוך הילדים את היסוד, לכן מה כתוב בתורה? ושיננתם לבניך. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך. את ההגדה של פסח למי עושים אותה בעיקר? כדי שהקטן ישאל. רואים שהתורה מצווה אותנו, שזה יסוד של התורה, המשכיות של התורה. ולכן יש בתי כנסיות שרוצים רק אנשים מפונקים לשבת, הילדים הקטנים הם לא רוצים שיבואו, זה טעות גדולה.
אדרבה, אם הם העיקר, שהזקנים לא יבואו, הזקנים מתפללים כל הזמן, שיתפללו בבית שלהם. אבל הילד הקטן, אנחנו צריכים לחנך אותו, להזהיר גדולים על הקטנים. לכן אסור להכין ילד קטן איסור. פעם שאלו את במלחמת השחרור, היה רעב כמו בארץ. אז אמרו, מה לעשות עם הילדים הקטנים? לתת להם אוכל גלת קשה, זה הכל קשה, מה עושים? אז רב אחד אמר דבר יפה, שהאיסור להכיל אותו בידיים. אבל אם באמת מצב קשה, שים לו שהוא ייקח לבד, זה כבר גדר אחר. אבל לתת לו, לחנך אותו ולהכיל שהאבא נותן לו את זה בפה, זה אסור מדאורייתא. תקראתי איך יש לזה פסוק, לא תאכלום, תקרא ב, לא, נו, לא תאכלום, תקרא ב, לא, תא, אה, נו, לא תאכילום. יש איסור להאכיל ילד קטן באיסורים. לא משנה אם זה דאורייתא או דרבנן. מה צדקו ידגיש תורה ויעדיר כדאי לרבה. ועל מה דבר הכי רוצה ויאמניך ממש.